ארצות הברית משיקה היום יוזמה דיפלומטית רמת דרג להפסקת הפלישה הטורקית לשטח סוריה. אבל בעידן טראמפ דיפלומטיה נראית קצת אחרת. כפי שאפשר היה ללמוד מהמכתב הקצר ששיגר טראמפ לנשיא טורקיה ארדואן מיד אחרי שפרץ המשבר. President Trump sent a letter to Turkey's president on October 9th. Let me read you the letter. It is quite something. בוא נשיג הסכם טוב. אתה לא רוצה להיות אחראי לטווח של אלפי אנשים, ואני לא רוצה להיות אחראי להרס הכלכלה הטורקית, ואני אהיה אחראי, כתב טראמפ לנשיא הטורקי. אל תהיה בחור קשוח. אל תהיה טיפש. I saw this letter and I thought it was a joke. I thought it was a hoax. I'm not sure what this was supposed to prove other than he's crazy, but this is a real letter from the President of the United States. We did not alter this in any way. Trump writes, "Dear Mr. President, let's work out a good deal." As if he's running a Honda dealership. הנשיא הטורקי אגב קרא את המכתב והשליח אותו לפח. They have a problem with Turkey. They have a problem at a border. It's not our border. We shouldn't be losing lives over it. הנשיא עסוק עכשיו בניסיון להגן על החלטתו לסגת מסוריה, החלטה שהופכת גם למעמסה פוליטית בבית פנימה. We're about to destroy the best ally we've had on the ground in the fight against ISIS. That would be a dishonorable act. It would be a national security disaster. Lindsey Graham would like to stay in the Middle East for the next 1000 years with thousands of soldiers and fighting other people's wars. ההתנגדות למהלך של טראמפ אפילו הצליחה לאחד את חברי הקונגרס בהחלטת גינוי משותפת. The yeas are 354, the nays are 60, four recorded as present. אבל הדרמה המרכזית התרחשה בתוך חדר הקבינט בבית הלבן, כאשר טראמפ זימן את מנהיגי הקונגרס לדיון על המצב בסוריה. He said that there are communists involved and you guys might like that. I mean, this was not a dialogue. It was sort of a diatribe, a nasty diatribe, not focused on the fact. המפגש התפוצץ אחרי זמן קצר, טראמפ העליב את פלוסי, רמז שהדמוקרטים תומכים בדאש, והם עזבו בטריקת דלת. What's really sad about it is I pray for the president all the time and I tell him that I pray for his safety and that of his family. I think now we have to pray for his health because this was a very serious meltdown on the part of the president. הנשיא התעקש לומר את המילה האחרונה, פלוסי היא זו שאיבדה את שפיותה, טען טראמפ. נתן גוטמן, וושינגטון.